אחרי שנתנו את ההקדמה ודיברנו על אברהם אבינו, בעזרת השם היום נתחיל את הסיפור של יציאת מצרים. מובא ב-70 נפש ירדו אבותינו מצרימה. הם התחילו ב-70 נפש, ובתקופה קצרה של 210 שנים כמניין רדו, התרבו עם ישראל בצורה אל-טבעית. עד כדי כך שכשהם יצאו ממצרים, מנו, כמה הם מנו? מגיל 20 שנה ומעלה, 600 אלף איש, 60 ריבו, 600 אלף איש. אבל אם אנחנו נצרף ל-600 אלף איש האלה, כי זה רק גברים מגיל 20, נצרף להם גם את הנשים, ונצרף את הילדים והילדות וכולם, נגיע למספר להערכה של בערך 3 מיליון. 3 מיליון אנשים. זה דבר פלא, למה? כי המספר הזה, ה-3 מיליון, זה לא כל עם ישראל. זה רק חלק מעם ישראל. הרי אנחנו יודעים שבמכת חושך מתו הרבה מעם ישראל, והחמושים יצאו בני ישראל מארץ מצרים. מה זה חמושים? חמישית. אז אם 3 מיליון זה חמישית, זאת אומרת שבמקור כמה הם היו? הם היו 15 מיליון. יותר מזה, יש שיטה שהחמישית זה לא חמישית, זה 1 מ-50. זאת אומרת שאם אנחנו נלך לפי השיטה, יש דעה אחרת שזה אומר שיצאו ממצרים 1 חלקי 50. שאם נלך לפי השיטה הזאת, זאת אומרת שהם היו אמורים להיות, לפני מכת חושך, 150 מיליון איש. הגיעו ב-70, הפכו ל-150 מיליון איש, ב-210 שנים, כמניין רדו, תעשו את החשבון. איך זה יכול להיות? כל כך הרבה, כל כך הרבה, זה, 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 זה יוצא לגמרי מגדר הטבע, וזה לאור העובדה, העובדה הבסיסית שאנחנו יודעים שהם היו עובדים שם בעבודת פרך, עבודה שהיא מפרכת הגוף, שבאופן טבעי ממעט את הפרייה והרבייה. בן אדם שעובד פרך ועובד כל כך קשה, אז הפרייה והרבייה גם מתמעטת, ופה אנחנו רואים בדיוק הפוך. יותר מזה, פרו הרשע הזה, בגזרה שלו, הוא גם הרג המונים מעם ישראל. זאת אומרת, אם ניקח בחשבון גם כמה הוא הרג, תראו איזה מספר מטורף היינו במצרים. מה עשה פרו הרשע? פרו הרשע הוא נתן כמה גזרות. גזרה אחת, אמר אתם צריכים לעשות מכסה של לבנים ביום אחד, מספר מסוים. כל לבנה שאתם לא מספיקים לשים, אני שם ילד בפנים. במקום לבנה אני שם ילד. ככה, באותו סיפור, הסיפור הזה של הלבנה, כשמשה רבנו ראה את הדבר הזה, הוא אומר לבורא עולם, בורא עולם, איך זה יכול להיות שאתה מכניס שם הילדים במקום לבנים? הוא אומר לו, אל תתערב בחשבונות שמיים, אני יודע מה אני עושה, אבל אם אתה רוצה להציל, תציל, לך תציל. ובאמת משה רבנו הלך והציל, הציל ילד אחד, הוציא אותו משם מבין הלבנים. מי זה היה הילד הזה? זה היה מיכה. מי זה היה מיכה? כשמשה רבנו רצה להוציא את יוסף, להרים אותו מתוך היאור, אז התיבה של יוסף הייתה תקועה עמוק עמוק בתוך היאור. אז כדי להוציא אותו, הוא רשם שם השם המפורש של קלף, ואמר לו, קום עלה, עלה, שור, עלה, יוסף, ואז התיבה של יוסף התרוממה, ומשה רבנו לקח אותה. זה היה איתו הילד הזה מאחורה, הוא ראה שהוא זורק משהו למים, קפץ פנימה, תפס את זה, זה היה שם השם המפורש, שמר אותו. בינתיים הם כבר יצאו למדבר, וכשעשו את העגל, כשקראנו בפרשה, פרשת כי תישא, איך זה יכול להיות? שלוקחים כמויות של זהב, כמויות של כסף, ויצא העגל הזה. מה סבירות שיזרקו דברים לתוך אש ויצא עגל, ולא רק שיוצא עגל, יוצא גם עגל מדבר, ואומר אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. איך זה קרה? אותו ילד רשע שמשה רבנו הציל מבין הלבנים, כשזרקו לתוך האש את הכסף, את הזהב, את התכשיטים, את הכל, הוא לקח את שם השם המפורש וזרק אותו גם כן לתוך האש. זה בהדה דקב שרחמנה למלאך, מה אתה מתערב בכלל בחשבונות שמיים? תראה הילד הזה שהצלת מה עשה, אבל בכל אופן, זה מה שהיו עושים. כשלא היו משלימים את המכסה של הלבנים, היו מכניסים שם תינוקות, יתרה מזאת. כתוב במדרש שפרו הרשע, הוא היה חולה במחלת הצרעת, ויצאו לו הרופאים שלו, איך אתה תיפטר ממחלת הצרעת הזאת? אתה צריך לטבול בדמם של תינוקות יהודים. אז הוא היה שוחט 150 תינוקות בערב, ו-150 תינוקות בבוקר, כל יום, 150 בוקר, 150 ערב, וטובל בדם שלהם. אז תראו, זאת אומרת, שחוץ מהמספר הזה שאנחנו מדברים עליו, תראו כמה מתו כל יום, תעשו חשבון, כמה מתו, אז איך יכול להיות? איך זה יכול להיות שהמספר של עם ישראל היה כל כך הרבה, כל כך הרבה? אז חז"ל מגלים לנו שבאמת הריבוי של עם ישראל הוא היה לא טבעי, שהיו אנשים יולדות מספר גדול של תינוקות בכל לידה, יש אומרים, שנולדו שניים שניים בכל לידה, יש אומרים שכל אישה ילדה שישה בקרס אחד, שישה שישה, ויש אומרים שנולדו בכל לידה 12 תינוקות, יש אומרים, עוד גרסה, 60 בקרס אחד, השתבח שמו, 60 בקרס אחד, פלא פלאים, איך אמא יכולה ללדת בפעם אחת כל כך הרבה תינוקות, לא רק שהיא יכולה ללדת כל כך הרבה תינוקות, כל התינוקות נולדים בריאים לחלוטין, הם נשארים בעודם בחיים, עכשיו היא גם צריכה לעבוד, גם היא עובדת עבודת פרך, אז היא צריכה גם לגדל את כולם ולעבוד עבודת פרך, בעלה לא יכול לעזור לה כי הוא בעצמו עובד עבודת פרך מהבוקר עד הערב,
והילדים גדלים, והילדים גדלים, פלא פלאים, פלא עצום. למרות הקושי, כתוב על נשים, על נשות מצרים, בכלל, בכל הדורות, בזכות נשים צדקניות נגאלנו, ובזכות נשים צדקניות אנחנו עתידים לגאל, הם היו צדקניות, הם התאהבו ורצו עוד ילדים, למרות שיודעים מה יעלה בגורל שלהם, רצו עוד ילדים, ולמרות העבודה המפרכת, ולמרות הצרות שעשו להם המצרים, שרצו לצמצם את הילודה, הקדוש ברוך הוא זיכה אותם בילדים נוספים, והקדוש ברוך הוא שרחמיו על כל מעשיו, גם עזר להם בגידול של הילדים, כמו שאנחנו נראה בהמשך. אז איך כתוב בפסוק, בני ישראל, פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, שישה, זה לפי הפירוש שאומרים שישה בקרס אחד, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, ויאמר אל עמו, הנה העם, בני ישראל רב ועצום ממנו, הבה נתחכמה לו פן ירבה. פרו רואה שעם ישראל פרה ורבה, בצורה לא רגילה, בצורה באמת לא רגילה, הוא פוחד שישתתו לו המדינה, כי כל אחד יש לו אזרחות עכשיו, ועכשיו עוד מעט יהיה בחירות ויעיפו אותו מהשלטון, הוא מאוד מאוד פוחד, וזה הדבר הזה לצנינים בעיניו, הוא מנסה לחבול תחבולות איך למנוע מעם ישראל פריה ורבייה, כשתחבולה אחת לא עוזרת, הוא מנסה תחבולה אחרת, וכשזאת היא גם לא עוזרת, הוא הולך לעוד תחבולה, מנסה בכל הדרכים, אבל איך כתוב על הקדוש ברוך הוא, יושב בשמיים ישחק, השם ילעגלמו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם מתחכמים שהם לא ירבו, בוא נראה מה יתקיים, בוא נראה מה יתקיים, האם יתקיים הדברים שלי, שאני הבטחתי לאברהם אבינו, כי ברך ברכך, והרבה הרבה את זרחה, כי חורבי השמיים וכחול אשר על שפת הים, או הדברים שלכם, שאתם אומרים, הבה נתחכמה לו, פן ירבה, תפחה המציאות על פניהם, ומה רשום בפסוק, עצת השם יתקום, וכאשר יענו אותו, לא פן ירבה, אלא כן ירבה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם אומרים, פן ירבה, אני אומר, כן ירבה, בין פן לכן, יש 60 בגימטריה, זה למאן דאמר, 60 בקרס אחד, כל לידה 60, פן ירבה וכן ירבה, ובעזרת השם בשיעור הבא אנחנו נראה מה הוא ניסה לעשות הרשע הזה, כדי למנוע מעם ישראל להתרבות, ואיך הקדוש ברוך הוא קלקל את מחשבתו בידו.